שלום לכם וערב מושלם לכולם, אתם כאן בסרטון של סיינסקראפט JB ואנחנו כאן, תכתבו בקישור הזה סיינסקראפט JB, שווה לעקוב, דברים מצחיקים כל השנה, כל השנתיים, כל הזמק, מה אני מזיין את השכל. כן, זה היה הקלטה של צחוק אחר, אז אנחנו עכשיו ניכנס למיינקראפט ואני לא אשחק, חברי טוב ישחק, כלומר אחי, הוא ישחק איתנו, הוא ישחק לבד כאילו פה, ואני הלכתי בולבולוני פה. כן, עוד ערב טוב. כאן אני רואה שאני בונה בניין קטן, לא משנה איזה בניין, לבן, חמוד, מטומטם קטן. וכאן אני לא יודע מה אני אומר בכלל, סתם בלבל את השכל. עוד בני בניין קטן. טוב, אנחנו מתחילים בסיינסקראפט JB. אחרי שקשה לי להגיד אנגלית, כאן שונא אנגלית. טוב, נראה לי בונה בניין, סוג של בניין מכוער. וכן, ובכן, אנחנו עוד שנייה נפגש את אחי ליאם. עוד מעט נפגוש אותו בעוד 10 דקות. בינתיים בוא נמשיך לבנות. אוקיי. בינתיים נמשיך לבנות, עוד מעט נראה את ליאם. והנה הוא. בוא בבקשה. Away went in the sunshine. מנגינת רקע יש לנו פה. Yeah baby. חטטת. Oh yeah. יום שישי עוד מיטה מנסה להתעורר, פתאום טלפון מחידה, תקום כבר יש כפלה. תחליץ דלת. אז אני אלך. הטמבל הזה טלטל. סיינסקראפט הזה טלטלים בחזה. סיינסקראפט JB, תעקבו סאבים ולייקים. אוקיי, הנה ראיתם את ליאם. הוא אמר, תעשו לייקים וסאבים, רק היום. מי שרוצה יכול להצטרף אלינו לערוץ וישחק בכיף. וכאן אני בונה בניין, חפרתי על השכל קיבינימט, לא משנה. וכאן נמשיך לבנות הבניין שלנו. טוב, עוד שנייה נביא משהו מהמכולת. אני ראשון. עוד שנייה אני בא. מוזיקת רגע בינתיים. נחזור אחרי הפרסומות. חזרנו לכם. מה נשמע יוטיוברים? טוב, אני יוטיובר, לא משנה. ביום! יופי, לא משנה מה כתבי לעצמי, שונא את זה. עוד כאן נמשיך לבנות בסיינסקראפט JB. סיינסקראפט, לא משנה. ונחזור אליכם בשבוע הבא גם. אני ממשיך פה ואתם תשארו איתי, טוב? יאללה, בינתיים בוא נדבר קצת. מה נדבר? לא יודע מה נדבר, טוב? טוב, חפרתי את השכל, לא מעט אני הולך לאכול ארוחת צהריים. סתם צוחק. טוב, זה לא מצחיק, אני יודע את זה. טוב, עוד ערב משעמם יש לי בבית. כן, עוד מעט נפגוש את מפלצת מלוכנס. מה נשמע? בסדר, מטומטם, שתוק. לא משנה, אני לא יודע להפיק הפקה. עוד ערב. הנה האח הסתום שלי. שהביא אותי כל רגע כי אני הולך לחפות בו בלילה. תסתום כבר! באמת. בואו תשמעו. שומעים? יופי. סתם צהריים כבר. כן, ליאם. יש לנו לשאול אותך כמה שאלות. בוא, יש לנו כמה שאלות. בוא נשאל אותך כמה שאלות, ליאם. מה הצבע האהוב עליך? מה הצבע האהוב עליך? איזה צבע? חלי בלמבם. אתה אידיוט? אולי. טוב, כן. ליאם, בוא תעצור את הסרטון. ועוד נתראה בשבוע הבא, מחר, לא משנה. ותודה שמי שצפה בסיינסקראפט JB. וביי לכם.
לפעמים הסרטון הזה. אנחנו נסיים פה את הסרטון הזה, שידור שלנו להיום. אני בונה עכשיו. אנחנו נסיים אותו עכשיו.